הערב בחדשות 20 סגר לקראת החגים, הממשלה דנה במשך שעות ארוכות במתווה הסגר. בעוד זמן קצר ייתנו ראש הממשלה ושר הבריאות הצהרה לתקשורת. דקות ספורות לפני כינוס ישיבת הממשלה הגיש שר השיכון ליצמן מכתב התפטרות שבו תקף את גמזו ואמר הסגר ימנע ממאות אלפים להתפלל בבתי הכנסת. ראש הממשלה יטוס הערב לוושינגטון בלוויית המשלחת הישראלית לחתום על הסכם השלום ההיסטורי עם איחוד האמירויות. וגם, מתי החום הגדול הזה עוזב אותנו? ספוילר, זה לא יקרה השבוע, אבל זה כנראה יקרה לפני שהקורונה תיגמר. אם זה מעודד אתכם. חדשות 20, מתחילים. אז השאלה הגדולה, האם הולך להיות סגר ובאילו מימדים? הממשלה דנה היום במשך שעות ארוכות בסגר, עם הרבה מאוד ויכוחים פנימיים. בעוד זמן קצר, ראש הממשלה נתניהו, שר הבריאות יולי אדלשטיין, והפרויקטור של הקורונה, פרופסור רוני גמזו, ייתנו הצהרה. הלל ביטון רוזן, עדכון שלך. כן, שלום. שלום, מה כולל הסגר כרגע? מה נראה? אז ככה, קודם כל, מה שנראה, קרב של ממש בין מעט משרי הממשלה שמתנגדים לסגר מלא, הם כרגע עדיין בעמדת מיעוט, לבין רוב שרי הממשלה, לרבות ראש הממשלה ושר הבריאות, שעומדים על רגליהם האחוריות בכדי ללכת לסגר מלא. מה שמסתמן כרגע, ככל הנראה, נתב"ג יישאר פתוח, זה איזשהו הישג, קבוצה של שרת התחבורה מירי רגב. ומי שמהישראלים כבר שריין כרטיסים לחול ורוצה לטוס עם משפחתו, ככל הנראה, הדבר הזה לא ייפגע. יתרה מכך, לימודים יתקיימו עד יום שישי בבוקר. ממלא מקום מפכ"ל המשטרה מזהיר מהגבלת ההפגנות, כמובן היועץ המשפטי לממשלה וממלא מקום פרקליט המדינה, אביחי מנדלבליט, תומך בכך ואומר שאין אפשרות כרגע להגביל הפגנות. ובעצם ממלא מקום המפכ"ל מחזק אותו ואומר שפיזורן עלול להוביל למפגעים. מה לגבי, אנחנו גם נדבר על כך בהמשך, מה לגבי הנסיעות לחגים? כולנו חיכינו לחגים, לחגוג ביחד. כן. לצערנו הרב, כל מה שקשור למסורת ישראל ולחגים, בעצם לחגוג אותם כפי שהתנגדנו לממשלה, זה כן עומד להיפגע. גם התפילות, כרגע אין איזשהו מחלוקת על כך שיוצר אך ורק 10 מתפללים ובתוך בתי הכנסת ו-20 בחוץ, בארוחות החג כמעט בוודאות שאנחנו נהיה תחת עוצר. הדברים הללו, לצערנו, שרי הממשלה עדיין לא מוכנים להילחם. בנוגע למגזר התעסוקתי, במגזר הציבורי, יעבדו רק עובדים חיוניים, שככל הנראה מספרם לא יעלה על בין 30% ל-50%. בנוסף חשוב לדווח דווקא אמירה יחסית חיובית שיצאה מכיוונו של שר הביטחון בני גנץ, שאמר כפי שבמלחמה השיקולים הביטחוניים הם אלה שמובילים, אז כאן במלחמה בקורונה השיקולים הבריאותיים הם אלה שצריכים להוביל אותנו. אז אני רוצה לשאול אותך, מה לגבי אכיפה? אנחנו יודעים שבגל הראשון, ערב ליל הסדר, בעצם היו שוטרים בין הערים ווידאו שאנשים לא ייסעו ממקום למקום. האם לפי מה שאתה יודע, זה הולך להיות באותה רמה של אכיפה? אז כן, יש איזשהו חשש במשטרה, איך וכמה יצליחו לאכוף הפעם משוק. שלתחושתם בגל הראשון, בסגר שהוטל, הציבור היה ממושמע יותר, וכרגע, בגלל שנבחרי הציבור ביניהם חלוקים, הדבר מחלחל גם לציבור עצמו. כן. תהיה עזרה ממערכת הביטחון, לרבות צבא הגנה לישראל. כן, אנחנו מתקשים לשמוע אותך, אנחנו ננסה לחדש את הקשר בהמשך, ואתה בדרכך. למסיבת העיתונאים שמכנס ראש הממשלה נתניהו, וכמובן אנחנו נביא את הדברים משם. תודה רבה בינתיים, הלל. זהו, ואנחנו עכשיו איתך פרשננו הכלכלי. מה בעצם עומד על הפרק? אנחנו יודעים כמה
ואתה, אנחנו מדברים על זה המון, המסעדנים ואנשי התיירות וכולם ממש ממש דואגים מאוד סגר, דואגים מהנזק הכלכלי מצד אחד. מצד שני, יש פה את הקף ששוקל הרבה מאוד, וזה הנושא של הבריאות. נכון, תראי, כל המגזר העסקי מאוד מוטרד ובצדק, כי סגר שני, המשמעויות שלו מאוד מאוד כבדות. תראי, הערכות של סגר שני נעות בין 13 מיליארד שקלים לפי ארגוני העצמאים, עבודה כלכלית שהם הכינו רק לשלושת השבועות של החגים, ורק נזק מיידי בתוצר, לא כולל נזקים עתידיים. הערכות של משרד האוצר נעות בין 18 מיליארד שקלים לעד 24 מיליארד שקלים, תלוי את מי שואלים ואיזה סוג של סגר. עכשיו, לאדם הפשוט אבל המספרים האלה לא אומרים כלום. נכון. זה לא אומר לי שום דבר. מה המשמעות באמת מבחינת התמודדות של מדינה? על מה אנחנו נוותר בהמשך כשנכנסים לגרעון כל כך עמוק? אנחנו נעשה קיצוצים בתקציב 2021 וקיצוצים ב-2022 וגם ב-2023. זאת אומרת, צפויות לנו שנים קשות. עלה כנראה בשיעורי מס הכנסה, לא תהיה ברירה, נצטרך להעלות את הכנסות המדינה ולהוריד הוצאות, זאת אומרת, השקעות ממשלה בכל מיני מקורות, בין אם זה תשתיות, בין אם זה דברים אחרים, כדי לחסות את הגרעונות שנוצרים עכשיו, את מה שנקרא יחס חוב תוצר, החוב הממשלתי שהולך ועולה. מדובר על תקופה קשה שנעבור בהמשך. אגב, אנחנו מדברים על 100 מיליארד שקלים תוכנית ממשלתית עד היום, אנחנו מדברים רק על הסגר הזה, על עוד רבע מהתוכנית הזאת, זה העלות של הסגר הנוכחי, וזה עלות ישירה של אובדן תוצר ואובדן הכנסות מדינה. זה לא כולל עלויות עקיפות של אותם עסקים שיסגרו, של אותם עסקים שיפטרו עובדים שוב, עובדים שלא יחזרו למעגל העבודה אחר כך. מדובר פה בנזק באמת אמיתי ומצטבר. אני חושב שצריך לעשות הכל כדי למנוע את הסגר הזה, ואם עושים סגר, א', שיהיה יותר קצר, וב', שיתנו לאנשים אופק אחרי הסגר. כי אם יהיה סגר, ואחרי הסגר הזה יחזרו המסיבות בחיפה ותל אביב, ויחזרו הפגנות הקורונה בבלפור, שימשכו בעצם, לא יחזרו, הם יימשכו, וחוסר הציות של הציבור ימשיך, הסגר הזה הוא לשווא, כי אנחנו נחזור בדיוק לאותו מצב. המגזר העסקי טוען, ואני חושב כמוהו, סגר מאוד מצומצם, נושם כמו שנקרא, כן. אבל לאכוף את הסגר על כולם. כן. אין הפגנות בבלפור, אין מסיבות, אין אירועים גדולים, מה יש כנסות כבדים למי שעשה חתונות שלו על פי הכללים, כן. וכולי, כדי שאנחנו נוכל באמת לצאת מזה, אחרת זה סתם. כן, ארז, אני רוצה להראות לך תמונות שצילמו אתמול, מחוץ לבית הכנסת הגדול בתל אביב, כשאנחנו אומרים שבאמת הניסיון הוא איכשהו לשלוט על מה שקורה בכלל בהתכנסויות, אבל יש פער עצום בין מה שקורה בבתי הכנסת למה שקורה בחוץ ברחוב. בוא נראה. כן. זה הרחוב שמחוץ לבית הכנסת הגדול, והנה בית הכנסת בפנים, 20 איש בלבד. כך זה נראה. התחושה היא, ואנחנו נדבר עליה בהמשך, היא באמת של חוסר אמון. כן. כלומר, ברגע שאין אכיפה, האכיפה היא סלקטיבית, וברגע שההנחיות הן סלקטיביות, אז באמת יש תחושה קשה שאנחנו לא ביחד באיזושהי חזית. תראה, אני אגיד לך משהו. אני ראיתי את התמונות האלה, אני גם שיתפתי אותן הבוקר, כי מאוד כעסתי על זה. הישראלים לא אוהבים להיות פריירים, ולכן כשהם רואים שנותנים לצד אחד להשתולל, הם לא מוכנים להיות בסגר, גם אם הם דופקים את עצמם, גם אם זה גרוע, גם אם זה מטומטם, לא משנה מה, הם לא יהיו פריירים. עכשיו צריך להבין, זה הכל מתחיל, אני טוען, ממסיבות הקורונה המופקרות בבלפור. זה לא הפגנות, צריך להגיד את זה, די, זה לא הפגנות. ראינו כמה פעמים כתבי ערוצים אחרים הלכו לשם וראינו אנשים ושואלים אנשים, מה אתה עושה פה, על מה אתה מפגין, על מה אתה מוכר? אני לא יודע, אני הגעתי לפה ומתחילים את הרצקורת. כן. ערוצים. זה מסיבות ש רחוב, זה לא הפגנות. אני מסכימה איתך על האווירה, יש גם מי שיש להם הפגנה ברורה ומטרה ברורה, וזה להעיף את נתניהו. אני חושבת שהתוצאה הייתה התפוררות של המשמעת והלכידות החברתית. שם זה התחיל. אבל אנחנו נחזור רגע לעניינים הכלכליים, ומצטרף אלינו תומר מור, מנכ"ל מסעדנים חזקים ביחד. שלום תומר.
שלום, שלום, ערב טוב. אנחנו מדברים על הקשיים של בעלי עסקים לקראת סגר נוסף שככל הנראה הולך לקרות, ואני מבינה שאתה מוביל יחד עם מסעדנים אחרים את המחאה כנגד זה. מה אתם מצפים שיקרה? מה כן הייתם רוצים שיהיה? כי דבר ראשון חשוב להגיד, גם לאור התמונות שהראיתי מקודם, בריאות הציבור מעל הכל. אנחנו מקפידים על כך, יש תו סגול שבנינו אותו יחד עם משרד הבריאות, וגם יחד עם פרופסור ברוטו, אנחנו בנינו את ההנחיות בצורה חלקית, ואנחנו, דבר ראשון, בריאות הציבור היא מעל הכל. אנחנו חלק מעם ישראל והמדינה הזאת, ואנחנו לא ציבור נפרד. זה אחד. לאחר שאמרתי את זה, חשוב לבוא ולהגיד, המדינה לצערנו בפן הכלכלי כשלה ועדיין כושלת ועודה כושלת בהתנהלות שלה, וכמו שאמר הפרשן ארץ צדוק, אני מסכים איתו, המגזר העסקי בנקודה של משבר אמון חזק מאוד עם הממשלה, ואנחנו אומרים בצורה נורא פשוטה, אם אתם חושבים שסגר זה הדבר הנכון והראוי, אנחנו כמו בסגר הראשון, אנחנו צייתנו ואנחנו נציית, אנחנו מבקשים פיצוי מוקדם מראש, לא רק למסעדנים, לכל המגזר העסקי. הרי אתם צריכים להבין, וכמו שהוא הסביר, אני לא רוצה לחזור על הדברים שהוא אמר, אבל לסגור עכשיו את העסקים בלי שום אופק כלכלי, ועם ידיעה שמהסגר הראשון לקח בין 4 חודשים לחצי שנה לכספים להגיע לבעלי עסקים, בעולם העסקי זה לא רלוונטי. מאות עסקים סגרו את העסק שלהם, למרות שהגיע להם כסף, וכשהם קיבלו אותו, בעלי עסקים קיבלו את הכסף מאוחר יותר מעצמאים אחרים, כי לפחות ממה שאני מכירה סביבי, עצמאים דווקא הופתעו מהמהירות שבה הגיע להם הפיצוי. לא, חשוב להגיד, אנחנו, כשאנחנו סגרנו את העסקים שלנו במרץ, אפריל, עד 27 למאי, העסקים למעשה פשוט מאוד פערו בור תקציבי ותזרימי מאוד משמעותי. והכספים שהגיעו, הגיעו רק לאחרונה. משכך, העסקים רבים היו צריכים לסגור את השערים שלהם ולהיפרד מהנכסים שלהם ולפטר את העובדים שלהם, וכי לא הייתה להם ברירה. כן. עכשיו, שהגיע הכסף, לחלק שהגיע הכסף, זה כבר מאוחר מדי ומעט מדי. מה שאנחנו רוצים להגיד... אז אתם אומרים, סגר זה בסדר, רק תכינו את הצ'קים, מה עוד? עוד נקודה אחת? שנייה, זה אחד. ומשכך, מכיוון שאנחנו רואים שדבר הזה לא קורה, ושוב אנחנו עומדים, הם יודעים כבר על הסגר הזה כבר חודש מראש, יכלו היו להתכונן, יכלו להתכן, אנחנו בקשר עם רשות המיסים, מסתבר שרשות המיסים משקיעה מאמצים רבים יותר מאשר הממשלה, ומביאה פתרונות יצירתיים כדי לעזור לבעלי עסקים יותר ממה שהמשרד האוצר והכלכלה עושה. בתוך הדבר הזה, מתוך האבסורד הזה, אנחנו באים ואומרים, חברים, אם אתם לא יודעים לעזור לנו כלכלית, אנחנו, יש עסקים רבים, שנמצאים במצוקה כלכלית מאוד קשה, במוד של הישרדות, אנחנו צריכים, מרגישים שאנחנו צריכים להישאר פתוחים כדי להמשיך לקלקל, דבר ראשון, את העסקים ואת המשפחות שלנו. חבר'ה, חשוב להגיד, יש מצוקה אמיתית. רגע, תומר, מה אתה אומר לי עכשיו? שאם לא יענו לדרישות שלכם, אתם פשוט תצפצפו על ההנחיות? זה לא צפצף על ההנחיות. יש פשוט בעלי עסקים שנמצאים במצוקה כלכלית, שהם לא יודעים מה הם יעשו יום אחרי הסגר. ומשכך, יש להם קהל לקוחות שיודע ורוצה לבוא, והם יודעים לשמור על הנחיות. אגב, חשוב להגיד, במסעדנות, 0 הדבקות, לא במשלוחים, לא בטייק-אווי ולא בירשובה. מתוך המקום הזה, אנחנו באים ואומרים, דבר ראשון, כלכלה, פיצוי לפני סגר. במידה ואתם לא נותנים פיצוי, חברים, קחו בחשבון, אתם מאבדים את הציבור. אתם מאבדים את בעלי העסקים. אוקיי, הנקודה, תומר, הנקודה ברורה, ובאמת הלב עם כל מגזר שמבקש להמשיך ולחיות. אנחנו בתקופה בלתי נסבלת לאף מגזר. אני רק שואלת את עצמי, אולי גם אותך, ארז, וגם אותך, תומר, אם כל מגזר דואג בעצם רק לכך שהוא יצליח לפעול ואחרים לא, אז בסופו של דבר אנחנו לא נצא מהסיפור הזה. זה לא ככה, ארז? תראה, קודם כל, אנחנו צריכים לדעת שהמגזר העסקי זה החברים שלנו, לא, ולא יודעים, קודם כל. כקבוצת אבל, לחץ אבל, הם צודקים. אני כן. רק שואלת על האיום, שאם לא יקשיבו לנו, אז אנחנו נפתח בכל זאת. אני, שוב, זה מתחבר למה שאמרנו שישראלים לא פריירים. אני כן חושב שצריך לדאוג לפיצוי ומהיר, כדי ששוב, שעסקים ימשיכו לעבוד ולא יסגרו בסיתונות אחרי הסגר השני. כן צריך לדאוג לזה, אגב, שר האוצר. דרך אגב, תומר, אתה דיברת על זה שהממשלה... שבעצם רשות המיסים פועלת יותר מהר ממשרד האוצר, רשות המיסים היא חלק ממשרד האוצר, כן. היא כפופה לשר האוצר והיא פועלת על פי הנחיות שלו, צריך להבין את זה. אבל תראי, שרה, אנחנו צריכים להבין שא',
צריך באמת לדאוג לפיצוי למי שצריך. שר האוצר אגב שוקל כרגע להוריד את הרף של 40% פגיעה מינימלית במחזור ל-25%, כן. מה שנקרא מתווה צוק איתן. לעסקים עד 300,000 שקל, חשוב להגיד. כן, מה שנקרא מתווה צוק איתן שהבעלי העסקים שארגוני העצמאים דרשו, אבל בנוסף לזה, צריך, מעבר לפיצוי, צריך לוודא שאחרי סגר כזה תהיה אכיפה. כן. אם לא תהיה אכיפה, נחזור לסגר שלישי מהר מאוד. אוקיי, תומר, אני מניחה שמסעדנים יש מימין ומשמאל, דתיים ולא דתיים, אין לזה חלוקה פוליטית. נכון. השאלה איך המחאה שלכם לא תצטייר כפוליטית, והאם אתם מתכוונים למחות בבלפור לצורך הדוגמה? תראי, אנחנו בתוך המחאה הזאת לצערנו כבר ממרץ השנה. אנחנו פה לא באים להחליף ממשלה, ואנחנו לא באים לצייר את זה כפוליטי. אנחנו מדברים כלכלה נטו, אנחנו בעלי עסקים, אנחנו דוגעים למגזר העסקי. חשוב להגיד ולהסביר משהו נורא חשוב. אותם לסיום. עסקים, אותם 13,000 מסעדות, מעסיקות כ-250,000 עובדים, סטודנטים, כמו שאמרת, מכל המגזרים, יהודים, כן. מוסלמים, נוצרים, ולא משנה, ומכל המינים והגזרות. ואנחנו בחלק משמעותי ממנוע הצמיחה של המשק הזה. עכשיו, כן. אני רוצה להוסיף ולהגיד, כן. אנחנו מרגישים לפעמים שהחשיבות של המשך הפעילות של המשק והצמיחה שלו וההישארות שלו, לפעמים מרגיש לנו שאצלנו הוא יותר חשוב לנו מאשר למשרדי הממשלה. ומתוך המצב האבסורד אוקיי, הזה אנחנו... הדברים ברורים. כן, תודה רבה לך, תומר מור, מנכ"ל מסעדנים חזקים ביחד, אנחנו חייבים להתקדם. רבה. תודה רבה. רק נאמר, וראינו את זה גם בתוכנית של ריקלין לפני כן, יש מחשבה כזאת שיש כאלה שאומרים שאין קורונה ושזו מחלה של מבוגרים בלבד ושזו סתם שפעת וכולי. הדיבור הזה זה פתח של אנרכיה וחוסר הקשבה להנחיות. נאמר שבסוף השבוע נפטרו שני צעירים מקורונה, מגנה מיית מג'סר הזרקה בת 28 והרב פנחס אליהו ולשטיין בן 35. הוא נפטר לאחר כשישה שבועות שבהם היה מאושפז במחלקה לטיפול נמרץ קורונה בבית החולים סורוקה בבאר שבע, והותיר אחריו אלמנה ושבעה יתומים. יהי זכרם ברוך, ואנחנו צריכים באמת לקחת לתשומת ליבנו, הקורונה כאן והיא מסוכנת. אנחנו נמשיך לדבר על זה גם אחרי הפרסומות, מחכים גם למסיבת העיתונאים של נתניהו, שתסכם את ישיבת הממשלה וגם תהיה הצהרה לפני נסיעתו לוושינגטון. מיד חוזרים. בעוד זמן קצר צפויה לצאת המשלחת הישראלית לארצות הברית לטקס החתימה על הסכם השלום ההיסטורי עם איחוד האמירויות בבית הלבן. בעוד בערוצים אחרים עשו שרירים ואימו שלא הצטרפו לנסיעה, אנחנו בערוץ 20 כמובן נסקר את האירוע החשוב בהרחבה. ליטל שמש שלנו כבר בבידוק בשדה התעופה, שלום ליטל. שלום, ערב טוב פרה. מי בעצם במשלחת? כן, למשלחת הזו למעשה מגיעים גם בכירים במשרד החוץ, גם ראש הממשלה נתניהו שהצטרף לכאן מיד אחרי מסיבת העיתונאים שהוא מכנס הערב. גם אנשי מערכת הביטחון וכמובן גם עיתונאים שמסקרים את האירוע המרגש הזה שלבסוף החליטו להצטרף לטיסה. אני ובועז גולן, נציגי ערוץ 20, נלווה את הביקור הזה, את הביקור ההיסטורי ואת החתימה ההיסטורית הזו, כן. למעשה על הסכם השלום. הטקס עצמו אמור להתרחש ביום שלישי, 19:00 שעון ישראל, 12:00 שעון וושינגטון, למעשה בבית הלבן יחד עם בחריין. נכון, למעשה סוג של חתימה כפולה, גם הסכם השלום או כינון היחסים עם בחריין וגם הסכם השלום עם איחוד האמירויות. ובכל זאת יש כמה דברים שהופכים את ההסכם הישראלי בחרייני למעניין כשלעצמו. קודם כל העובדה שהפיילוט הזה הצליח, הפיילוט עם איחוד האמירויות הצליח וסוחף אחריו עוד ועוד מדינות ערביות, גם העובדה שבחריין לא הייתה מסכימה בלי לא הייתה מיישרת קו עם איחוד האמירויות בלי ההסכמה של סעודיה, וגם את הסירוב של הליגה הערבית הפלסטינים. יש הרבה הרבה דברים מעניינים שקורים סביב החתימה הזו. הפלסטינים כאמור מסתכלים על כל העניין הזה בעין לא יפה,
גם האיראנים שתוקפים היום את בחריין, אחרי שכבר תקפו את איחוד האמירויות, אבל אין ספק שמדובר במאורע מרגש מאוד וחשוב מאוד, איחוד הכוחות הזה של ישראל בחזית נגד איראן. כן, בואי במילה על היחץ, על הלחץ מימין על נתניהו לחשוף את פרטי ההסכם עם איזשהו חשש שאולי יש התחייבות של ארצות הברית לאמירויות שלא להכיל את הריבונות, אולי יש דברים אחרים בפנים. נכון, נכון. אז שמענו באמת כבר כשהיינו באבו דאבי, שמענו מבחירים באבו דאבי מצהירים שהם קיבלו הסכמה גם מישראל וגם מארצות הברית שלא להמשיך, לא ללכת קדימה עם תוכנית החלת הריבונות, והדבר הזה כאמור מטריד את אנשי הימין, אבל באיזשהו אופן אולי צריך בשעה הזו כן להבין שיש כן. כאן עניינים חשובים יותר, גדולים יותר, ותוכנית החלת הריבונות יכולה לקרות פשוט בעיתוי אחר, בעיתוי שלא יכעיס כרגע את שאר הצדדים שמסכימים להוציא את מערכת היחסים הזו שהייתה לאורך כל הדרך מתחת לפני השטח, כן. מחליטים בעצם להוציא אותה החוצה אל מחוץ לארון, מה שנקרא. ליטל שמש, שתהיה לך נסיעה טובה, עשי לשלום ושובי לשלום. אנחנו כמובן נהיה איתך כל העת ועם בועז גולן, עם השידורים שלכם משם. תודה רבה. תודה רבה לך, שרה, תודה. ושלום לברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים. ההצטרפות של בחריין מעוררת כמה התנגדויות, נקרא לזה ככה, בצורה מנומסת מצד איראן. בלשון המעטה, האיראנים היום הם מאיימים בצורה בוטה, משמרות המהפכה מפרסמים הודעה שעל המלך חמד בן חליפה לצפות למכה איסלאמית כואבת, משום הטעות האסטרטגית שהוא עושה בהסכם השלום. הוציאו עליו דין רודף. לחלוטין. עוד אומרים האיראנים שאלו שאחראים לבגידה באסלאם ובערביות יהיו מטרה לנקמה, דווקא מהעם הבחרייני, שהרי 60% מאוכלוסיית בחריין היא אוכלוסייה שיעית, וזו בעיני האיראנים בגידה באסלאם. צריך לומר שבין האיראנים לבחריינים הרבה מאוד מתח מאז שבחריין עצמאית ב-71. בבחריין אמרנו רוב שיעי. רוב שיעי, מה שמחזק אולי את האחיזה האיראנית בבחריין. כלומר, יותר קל להם להשפיע. נכון, נכון. הבחריין כבר ספגו לא מעט זעזועים ואיומים מצד האיראנים. 2011, מהומות האביב הערבי, שיעים מתקוממים בבחריין. הסעודים יוצאים לסייע לבחריין. אצבע מאשימה כלפי איראן. עכשיו, איחוד האמירויות זה בעצם איחוד חזק, כן? זו מדינה חזקה. בחריין היא מדינה קצת יותר חלשה. בחריין היא מדינת אי. צריכה יותר אומץ כדי לעשות את זה. מדינה קטנה מאוד, 620 קילומטר מרובע, היא קטנה יותר משדה התעופה פאהד בסעודיה. זאת בחריין. גשר קטן מחבר את מחוז דמם מסעודיה, יוצא מזרחה ומגיע לבחריין. מתוך 1.2 מיליון, פחות מחצי הם בחריינים, ו-60% מהם, כמו שאמרתי, הם סונים. קצת על האיום האיראני ועל הסיבות, בין השאר, משום שבחריין עירכה את הצי האמריקאי, משום שבחריין סילקה את המנהיג השיעי קאסם ב-2016. אולי נראה דברים? בואו נראה דברים שאומרים היום האיראנים. בבקשה. هذا وأدان الحرس الثوري الإيراني بشدة قرار البحرين تطبيع العلاقات مع إسرائيل وأعلن في بيان له أن على ملك البحرين أن يتوقع ردا قويا من الشعب البحريني الغيور ومن أسماهم بالمجاهدين في سبيل القدس ووصف البيان قرار البحرين بأنه مشين ويتعارض مع إرادة الشعب الفلسطيني مشيرا إلى أنه سيلقى الرد المناسب أحذر الحرس الثوري من وصفهم بأيدي قوى الاستكبار من فتح أبواب مياه الخليج وبحر عمان لإسرائيل כמו במקרה עם האמירויות, האיראנים מזהירים מפני נוכחות ישראלית, כמובן במפרץ, גם טורקיה מגנה, כמובן החות'ים בתימן, בטח חיזבאללה, איך לא, אבל גם האוכלוסייה השיעית בבחריין הפגינה הלילה. בואו נראה קטע מההפגנות, כל זה בהשראה כמובן איראנית. בבקשה. نشرت وسائل الإعلام التابعة للمعارضة البحرينية مشاهد فيديو لمظاهرات ليلية خرجت في البلاد تناهض قرار المنامة التطبيع مع تل أبيب. ورفع المتظاهرون لافتات تعتبر التطبيع خيانة وجريمة ورددوا هتافات داعمة للقضية الفلسطينية ومنددة بالولايات المتحدة وإسرائيل. יפה. אז אנחנו רואים שיש התנגדות. זה בעצם אפשר לומר שההסכם הזה מערער את הסטטוס קוו שהיה בתוך המדינות הערביות ויוצר איזושהי תסיסה, מישהו ערבב את הקפה בוץ. הייתי אומר שהוא מגרה מאוד את האיראנים. לחלוטין, אין ספק, הזדמנות טובה מאוד.
ובצד הפלסטיני, אז הפלסטינים מחזירים את השגריר שלהם בבחריין. אין דובר פלסטיני שלא ישתמש במונח דקירה בגב או בגידה בעם, זה כבר כמעט תגובה פבלובית למה שקורה שם. והפלסטינים נערכים לשלושה ימי זעם, יום החתימה, יום שלישי, יום זעם, יום שישי הקרוב, יום אבל, ועוד ועוד ועוד, כהנה וכהנה. בתוך זה הרשות מסובכת עם הליגה הערבית. צריך לומר, הבחרינים שערכו את הוועידה הכלכלית לפני למעלה משנה, הבחרינים אימו על שרי החוץ הערביים, על הפלסטינים בכנס, שלא ישימו סעיף שמגנה את הנרמול, כי הבחרינים צפויים לשים סעיף נגדי. מה שנקרא, הפלסטינים לא פספסו הזדמנות לימי זעם. גם זה. גם זה מדויק. אוקיי, ארץ צדוק, אנחנו עכשיו לסערת המטוס של ראש הממשלה. בהתחלה דובר על כך שראש הממשלה ייקח מטוס פרטי, כי היו הערכות שזה עלול חלילה לפגוע בו, ורוצים לשמור עליו. בסופו של דבר, לחץ ציבורי הביא לכך שהוא נוסע במשלחת יחד עם כולם, ואתה אומר לנו, כלכלית זה לא היה נכון. כן, אנחנו מדברים על יום הזעם של הערוצים האחרים שהיום אמורים לא לטוס עם ראש הממשלה. צריך להבין, קודם כל, מערכות הסירקולציה במטוס מביאות את הנגיף לכל חלקי המטוס, ואם יש 70 איש שנמצאים במטוס, וחלקם היו במסיבות הקורונה בבלפור, ואולי נדבקו ואולי לא, ועולים למטוס הזה, הנגיף עובר גם למקום שבו נמצא ראש הממשלה, גם אם הוא לכאורה באגף מבודד. כדי לשמור על בריאותו היה צריך מטוס נפרד. עכשיו צריך להבין, מטוס של אלעל, כפי שלוקחים היום, צריך להשמיש אותו. אלעל לא טסה כבר תקופה ארוכה. המטוס שטס לניו יורק זה לא אותו מטוס שטס לאמירויות, שם זה היה מטוס קטן, פה זה מטוס גדול שלא טס כבר חודשים. זה להשמיש אותו, זה מטוסי אלעל עברו להיות מטוסי מטען בתקופה הזאת, זה אולי להחזיר את הכיסאות ואת המושבים בחזרה למטוס. אוקיי, זה לא כל כך מעניין אותנו, שעובדים. אבל השאלה בסופו של דבר, זה מעניין כי זה עלויות. אגב, זה גם טייסים של אלעל שצריך לשלוח אותם להשתלמות, כי גם הם לא טסו חודשים וכולי. רגע, אבל אתה אומר שבשורה דולר, התחתונה, כן. למעלה ממיליון דולר בשורה התחתונה, זאת העלות של המטוס של אלעל, של הטיסה עם אלעל, לניו יורק וחזרה. אני בדקתי את העלות המדויקת של ישראל ואת העלות של מטוס פרטי, אני לא יכול להגיד את כל המספרים פה, מדובר בחיסכון של מאות אלפי דולרים בטיסה של ישראל פלוס מטוס פרטי. המעבר למטוס של אלעל גם מסכן את בריאותו של ראש הממשלה וגם עולה לנו מאות אלפי דולרים יותר. ואת יודעת מה, אני אגיד לך עוד משהו. אנחנו פתאום מגלים שראש הממשלה היה באמירויות בלי שידענו, היה בכל מיני מקומות. אולי מטוס פרטי נועד לזה שהוא ילך ויבקר בכל מיני מקומות אחרים, אנחנו לא יודעים. זה עלה לנו ביוקר, אנחנו מסכנים את בריאותו של ראש הממשלה בגלל חובבנות ועוינות של התקשורת. ובגלל לחץ ציבורי, נכון. זה לחץ, לא שבאמת, זה פחות לחץ ציבורי כמו לחץ תקשורתי. תודה רבה לך, ארץ צדוק. כפי שאמרנו בתחילת הדברים, השר ליצמן התפטר לפני כינוס ישיבת הממשלה היום. ישיבת הממשלה שעסקה בסגר, ליצמן טען כנגד גמזו שסגר דווקא בחגים פוגע דווקא במי שמעוניין לחגוג את חגי ישראל, שהיה צריך לעשות את זה קודם, אפילו באוגוסט. איתנו בעניין הזה, הכתב הפוליטי, ישראל כהן, שלום. שלום, שרה. אז בוא קודם תן את הרקע להתפטרות של ליצמן. טוב, אז תראי, אז יש באמת את הגרסה הרשמית שאנחנו יודעים שלפחות ליצמן ומקורביו טוענים. החל מחודש יולי-אוגוסט הוא ראה שמספר החולים עולה, והוא אמר בישיבות ממשלה, בישיבות קבינט, חבר'ה, צריך כבר עכשיו לעשות סגר, כדי שלא נגיע לסגר בחגי תשרי. אמרו לו, לטענתו, לא יהיה סגר, לא עכשיו ולא בחגי תשרי. והוא כל הזמן חשש שמכוונים באמת לסגר בתקופת החגים. עכשיו, בדיעבד, הוא אומר, הנה, צדקתי, כולם רואים שהסגר מתחיל בראש השנה, ערב ראש השנה, מסתיים באושנה רבה, ובעצם המדינה העדיפה את החופשה של הישראלים ביולי-אוגוסט, את ההפגנות בבלפור, את היציאה של הישראלים לחופי הים, ובמקום זה לשים אותם בסגר מאות אלפי יהודים חרדים, אבל לא רק, גם מסורתיים שרוצים להתפלל נורמלי, נקרא לזה, בבית הכנסת. מה הרעיון של ההתפטרות? הרי בתוך הממשלה אפשר להשפיע יותר. או שיש נכון, פה עניינים אחרים. נכון, אז צריך לומר שזו החלטה של האדמו"ר. כמו שרמזו פרשנים פוליטיים, זו החלטה של האדמו"ר מגור, המנהיג הרוחני, הוא אתמול קורא לו.
כבר היה לפני כן סימנים בעיתון המודיע, מי שקורא העיתון של חסידות גור, העיתון של ליצמן, היה כתוב שאם יהיה סגר בחגים הוא ייאלץ להתפטר, או לפחות יימו ככה, והנה זה באמת קורה. תשמעי, יש כאלו שמכניסים גם את הסיפור של החקירות, ואולי העובדה שיותר יהיה נוח לא להתמודד עם כתבי אישום אם יהיו מתוך עמדה של חבר כנסת. אני שומע את זה ברקע, מקורבי ליצמן אומרים מדובר ברכילויות, מדובר בשמועות שווא, אין לזה שום קשר, באמת הסיבה שלו אידיאולוגית, והאור הירוק שהוא קיבל מהאדמו"ר מגור. אני רוצה לשאול אותך על איך אתה חושב שהסגר יתקבל עכשיו בריכוזים החרדיים? ראינו קודם, הראינו תמונה של בית כנסת ריק לחלוטין, בית הכנסת הגדול בתל אביב, 20 מתפללים כשבחוץ יושבים עשרות רבות במסעדות. הייתי שם אתמול, ראיתי את זה, כן. מה אתה חושב? איך הסגר יתקבל הפעם? אני חושב שבריכוזים החרדים יהיה קשה לשמור כמו בפסח. בפסח באמת היה יציאה מגדר הרגיל, לא התכנסו בבתי כנסיות, כולם היו במנייני חצרות, במנייני מרפסות, הכל היה תחת כיפת השמיים. עכשיו אני חושב שזה כבר יהיה קצת אחרת. גם צריך להבין, במגזר החרדי לפחות התחלואה הקשה קיימת פחות באוכלוסייה הכללית, וזה נותן איזושהי פחות תחושה של דחיפות. טוב, הנתונים האלה הם כל הזמן משתנים, ותפו תפו, אנחנו גם לא רוצים לפתוח. נכון, אבל נכון, באמת אני מסכים איתך. הנתונים הם קשים ביותר. אני רוצה לשאול אותך על מנהיגות בזמן קורונה. שני ראשי ערים שנחשבות אדומות, ישראל פרוש מאלעד וראש עיריית ביתר אלית מאיר רובינשטיין, נסו לאומן. יש בזה מסר בעייתי, לא? בשעה שאנחנו מתמודדים עם קורונה. אז תשמעי, אם הם היו שואלים אותי, אני הייתי אומר שלא. אני חושב שראש עיר צריך להישאר עם האזרחים שלו, בפרט בזמן שהם במצוקה, ולהיות יחד איתם, לקוב את הכאב, ולנסות לפתור את הבעיות. אבל אפשר לנסות לסנגר אליהם. תראי, המקורבים שלהם, שאני משוחח איתם לפני השידור הזה, אומרים, גם ראש הממשלה נתניהו נוסע להסכם אומנם היסטורי, אבל מצד שני, משאיר פה מדינה שנכנסת לסגר של 3 שבועות. בסדר, אבל הוא לא נוסע כדי לעשות משהו לעצמו. תפילה, הם יגידו שהם יתפללו כן, על כל המשרד, גם בסדר, אבל בסופו של פרטית. דבר, מי שמכיר את היחס של חסידי ברסלב לציון של רבי נחמן ולקבר ולתפילה בראש השנה, מבין שזה בא ממקום עמוק. שוב, אני אמרתי, אם כן. היו שואלים אותי, לא הייתי נוסע ולא הייתי ממליץ, כן. אבל הם מנסים להסביר שמבחינתם זה כמו נסיעה של ראש הממשלה בשיא משבר הקורונה לחוץ לארץ. טוב, לסנגר לפני ראש השנה זה אף פעם לא מזיק. ישראל כהן, קול ברמה, תודה רבה לך. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו עכשיו להחלטה של היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, שאומרת שבעצם אי אפשר לאסור על הפגנות, גם אם יש סגר. איתנו בעניין הזה הפרשן המשפטי שלנו, עורך הדין יוסי פוקס, שלום. שלום, ערב טוב. אז היועץ המשפטי לממשלה בעצם הוציא חוות דעת שאומרת אי אפשר לאסור על הפגנות. זה כמובן אחרי לחץ ציבורי מאוד מאוד גדול, ותחושה שההפגנות פוררו את הלכידות המשמעתית של אזרחי מדינת ישראל בכל הקשור לקורונה. מה אתה אומר על זה מבחינה משפטית? טוב, קודם כל עמדתו המשפטית מופרכת, תכף נאמר על זה שתי מילים, אבל רק נאמר שזה בא, עמדתו באה בעקבות פנייה של התנועה לאיכות השלטון, שפנתה אליו במכתב ואמרה שהיא רוצה לוודא שהוא לא יגביל בצורה כלשהי את ההפגנות, כי זה בלתי חוקי. רק שנבין מה קורה כאן. תנועה שבעצמה ראשיה נוטלים חלק בהפגנות להדיח את נתניהו, בעצם אומרים ליועץ המשפטי לממשלה, זה לא חוקי, לא להגביל את ההפגנות. הם יכולים לבקש, השאלה אם הוא נענה או לא. אני רק מציין את זה. מבחינתם הם עשו מה שהם לא, רוצים. כן, כי הם פונים כביכול שהם איזה תנועה לאיכות השלטון, כשהם בפועל משתתפים בהפגנות כן. להפלת נתניהו. זה נאמר בסוגריים. כן. עמדתו של היועץ המשפטי לממשלה, וזה לא פעם ראשונה שהוא מביא עמדה שפשוט אין לה שום בסיס, לא בחוק, לא בפסיקה, לגבי הזכות להפגין, היא פשוט אין לה שום בסיס. אני אסביר מדוע. זכויות יסוד במדינת ישראל, בין אם זה הזכות לפולחן, זכות לתנועה, זכות הקניין, הן לא זכויות מוחלטות.
הם זכויות שניתן להגביל אותם לתכלית ראויה ובאופן מידתי. עצם זה שאדם צריך לבקש אישור להפגנה, והמשטרה נותנת לו טופס, ובו כתוב כמה אנשים מותר להיות, עד איזה שעה וכולי, זה כבר אומר שאפשר להגביל הפגנות. א', הראייה שלך היא ראייה טובה, ואני בא ואומר, צריך להבין שזכות המחאה היא לא זכות יסוד חזקה מהזכות לתפילה, זכות הפולחן, או לתנועה, או לקניין. את כולם ניתן להגביל לשם מטרה ראויה. וצמצום התחלואה שאנחנו השיאנים של העולם, היא בהחלט מטרה ראויה. ולכן צריך להבין, שאם מגבילים תפילות בחוץ, ל-20 מתפללים במרחקים ועם מסכות, צריך את אותה הגבלה על הפגנות. ולכן חוות דעתו, צר לי לומר, היא נובעת משיקולים זרים. כי זה לא פעם ראשונה שחוות הדעת של היועץ המשפטי לממשלה, בגלל שהוא גם התליין וגם הגיש את כתב האישום נגד נתניהו, וגם מונע ממנו מימון למשפט שלו, וגם כל קביעה שלו בעצם מצויה כעת בניגוד עניינים. כן. ולכן הוא מוציא גם חוות דעת מופרכות. טוב, בוא נדבר על בעצם בהמשך לכך למשפטי נתניהו, הפרקליטים של נתניהו מבקשים את חומרי החקירה. וזה קשור גם בעניין, למשל, על מי הורה לעקוב אחר יאיר נתניהו. בוודאי. תראי, לאו דווקא הדוגמה הזאת. באופן כללי, בניגוד למה שמנסים לצייר גורמים אינטרסנטיים, שזה עוד רגע מתחיל ושלושה ימים בשבוע דיונים, וכבר התהליך בעיצומו, צריך להבין שאפילו השלב המקדמי של קבלת כל חומרי החקירה לא הושלמה. התמלילים, פרקליטי אלוביץ', מבקשים לקבל תמלול מחדש של כל ההקלטות, אחרי שיש פה שיפוצים וזיופים של הקלטות. לכן צריך להבין שזו רק דוגמה אחת הסיפור עם יאיר נתניהו, והשלב לא יגיע בכלל לשלב של ראיות, בלי שצוות ההגנה יקבל את מלוא החומר. עכשיו, כמובן שיש למדינה אינטרס כמה שיותר תעודות חיסיון להוציא, על כמה שיותר ראיות, ולהקשות על הסנגוריה לעשות את מלאכתה, אבל יש פה צוות סנגורי מיומן, ואני משוכנע שבעניין הזה הם לא ירפו, עד שמה שיש, הכלל אומר דבר מאוד פשוט. אגב, הם כבר יודעים שהם יקבלו משכורת? טוב, אני הבנתי שנושא התשלום, לפחות הראשוני, הוסדר, אבל כן, הוסדר הראשוני, אבל בוודאי שלא לכל הייצוג, לא כל המשפט, זה משפט שיכול לקחת כמה שנים. כן. וצריך לומר שהבסיס בעולם המשפט הפלילי הוא, שמה שבידי התביעה, יהיה בידי הסנגוריה. אחרת אי אפשר להגן על הנאשם. ולכן פה, שאנחנו כבר יודעים, שמה שמחזיקה הפרקליטה, התמליל שהיא מחזיקה, זה לא התמליל שמחזיקים פרקליטיו של נתניהו, זה מצב לא נורמלי, והבקשה הזאת שלהם, זה עוד דבר טריוויאלי. כן, יש לנו איזה טעות קטנה בסטרייפ, אבל זה מעניין, במקום חומרי החקירה, כתוב חומקי החקירה, כנראה החומרים התחמקו להם. כן, זה פרודיאני, כן, בהחלט במקום. תודה רבה, יוסי פוקס. אנחנו עכשיו אומרים שלום לאלעד צדיקוב, חבר מועצת העיר הרצליה ומנכ"ל ארגון אופק. ערב טוב. שלום וברכה, ערב טוב. ואליך בעניין שיתוף פעולה שיש בין הקרן החדשה לבין בעצם תאגיד השידור הציבורי שמשדר את התוכנית היהודים באים. במה דברים אמורים? אז נכון, אז כפי שאנחנו קודם כל לא מופתעים מהדבר הזה, אנחנו יודעים שגם מנכ"ל התאגיד הוא עצמו בוגר קרן וקסנר, יודעים את הקשר בין הקרנות, אנחנו יודעים שגם חלק גדול מהתסיסים רעים הם בוגרים של מערכות כאלו אחרות, אחת מהן גם מקדמת באופן הדוק וקבוע את היחס לקרן החדשה ברשתות החברתיות, כך שבסך הכל הקשר הזה הוא לא דבר שמפתיע אותנו, אבל בוא נאמר שכרגע באופן פורמלי, על זה נאמר הלך הזרזיר אצל העורב. ברגע שמגיעה בעצם הקרן החדשה ומחבקת את התוכנית שנקראת היהודים באים, אז כל מי שלא הכיר עד היום את היהודים באים, אבל מכיר את הקרן, אז מבין שיש יחסי הדדיות. וכן כלומר, להפך, הקרן החדשה בעצם ארגנה פרסום לתוכנית הזאת, נכון? נכון. פרסום באיזשהו אירוע השקה של הרמת כוסית לחג וכדומה. ובעצם יש כאן בעצם הודעה אידיאולוגית פורמלית, שבעצם הקרן החדשה מחזקת את התוכנית הזאת מתוך ההבנה, כל מי שיודע מה הקרן החדשה עושה, היא פועלת בשני צירים עיקריים, הראשונה זה דה-לגיטימציה למדינת ישראל ולצהל בעולם, והשנייה זה למעשה לנתק לכאורה את הזהות היהודית של מדינת ישראל ושל עם ישראל. כלומר, יש כאן הודעה אידיאולוגית של בעצם התאגיד ושל קרן חדשה, בחיבור הזה במשותף, שיש כאן מהלך אידיאולוגי, לא, הוא לא בכדי. אגב, זה לא מפתיע אותנו, אנחנו פוגשים את זה בתאגיד הציבורי גם במהלכים נוספים, רק לאחרונה יש תוכניות שמעודדות למעשה ביטול ברית המילה,
אנחנו רואים שגם לאחרונה יצאה תוכנית שמעודדת את נושא שריפת הגופות במקום הגבעה לקבורת ישראל. שמעתי ניצולי שואה מזדעזעים מהמהלך הזה. ולמעשה אנחנו נמצאים בתוך מהלך שהוא בלתי נתפס, איך אנחנו משלמים מיסים באופן שכופה עלינו את העניין הזה ומחייב אותנו בעצם לממן. בעצם תאגיד השידור הציבורי, או בהתבטאות שלו בכאן 11, מה, הם... הוא מקדם אידיאולוגיה מנתקת את הזהות יהודית של עם ישראל. הם לא פתוחים לאידיאולוגיות שונות, אין שם מספיק חרדים, אין מספיק דתיים. קודם כל, נכון שמבחינת חוק ייצוג הולם שקיים היום, חוק הייצוג הולם לא קיים בתאגיד הציבורי, הפוך. אנחנו יודעים היום ועדים למעין ניקיון במרכאות כפולות ומכופלות של ציבור תורני מהמקומות הללו. זה פעם ראשונה, לפחות נגיד את זה לכאורה מצד מה שאנחנו יוספים ויודעים. הדבר הנוסף שנאמר זה שחד משמעית יש הובלה אידיאולוגית של כל מיני רעיונות שמתחילים ככה, ככה מחלחים לציבור. ראשית כל כרעיונות, מגיע דרך תוכנית כזאת, תוכנית אחרת, פתאום יש אמירה נגד ברית מילה, שהוא דבר שהוא טאבו בעם ישראל, נגד קבועה יהודית וכדומה. זה בעצם מערכת שבעצם שוטלת מסרים ולאט לאט מובילה אידיאולוגיה, וזה מאוד מאוד עומד ביחס ישר לעניין של הקרן החדשה ולמה שמובילה היום בעם ישראל. כן, מה אתם חושבים לעשות? אז קודם כל אנחנו עושים כמה וכמה פעולות. ראשית כל צריך לומר ששר החינוך הוציא את התוכנית הזאת בעצם ממערכת הלימוד הפורמלית של מדינת ישראל. אנחנו עובדים כרגע מול שר התקשורת לנושא של ייצוג הולם הולך וגדל. שר התקשורת משתף פעולה עם העניין הזה, הוא מבין שזה לשון החוק, כן. והוא חד משמעי גם מזדהים מהרוח הזאת. ובנוסף אני חייב לציין שיש גם התעוררות שלא מגיעה מאיתנו, התעוררות פשוט של אנשים ברשת שהולכים ופשוט פוגעים באופן דיגיטלי, אם זה בדירוג נמוך של האפליקציה של קרן, אם זה נגד המסרים הפוגעניים ברשתות, מהלכים כאלה או אחרים, ויש לנו נושאים נוספים שאנחנו כרגע מקדמים אותם. רק השבוע יצא מכתב של רבני ערים בישראל, למעלה מ-30 רבני ערים, שקראו ליועץ המשפטי לממשלה בעצם להגיש תביעה נגד תאגיד הציבור ונגד התוכנית, כן. עבור זה שהם בעצם פוגעים בחוק העונשין, סעיף 173 לחוק העונשין, שבעצם פוגע ברגשות דת של עם ישראל. הנקודה ברורה, אלעד צדיקוב, תודה רבה. אנחנו מחר נביא את תגובת תאגיד השידור הציבורי. תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. אנחנו בעוד זמן קצר, תחל מסיבת העיתונאים של ראש הממשלה ושר הבריאות יולי אדלשטיין, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה ומיד חוזרים. אנחנו מחכים למסיבת העיתונאים של ראש הממשלה, וזאת אחרי שעות ארוכות שבהן דנה הממשלה בסגר הצפוי בחגים. הלל ביטון רוזן נמצא שם. הלל, אני מבינה שההחלטות סופיות טרם התקבלו. כן, החלטות סופיות טרם התקבלו, ובדיוק עכשיו מתחילה הצהרה. אנחנו ניתן לראש הממשלה לדבר. ראש הממשלה נתניהו בהצהרה לקראת הסגר ולקראת נסיעתו לארצות הברית. הלילה אני יוצא בשליחותכם למשימה היסטורית. להיפגש עם נשיא ארצות הברית ועם נציגי איחוד האמירויות ובחרן. אני יוצא להביא שלום תמורת שלום, שלום מתוך עוצמה. שני הסכמי שלום בחודש אחד. זהו עידן חדש של שלום שאני פועל למענו 25 שנים. וההסכמים הללו יהיו איחוד של שלום מדיני ושלום כלכלי. הם יזרימו למשק שלנו מיליארדי דולרים בהשקעות, בשיתופי פעולה כלכליים, במיזמים. אז זה תמיד טוב, אבל זה טוב במיוחד בקורונה. זה 6 חודשים שמגפת הקורונה מכה בכל העולם. קרוב ל-30 מיליון איש נדבקו, קרוב למיליון בני אדם מתו. כאן בישראל היינו בין הראשונים בעולם להבין את גודל הסכנה, סגרנו את השמיים והנהגנו גם סגר בתוך המדינה. בזכות ההחלטות הנכונות הללו, מספר החולים הקשים בישראל הוא מן הנמוכים בעולם ביחס לאוכלוסייה. גם מספר הנפטרים, אף על פי שכל אחד הוא עולם במלואו, גם מספר הנפטרים הוא בין הנמוכים בעולם, ביחס לגודל האוכלוסייה. עכשיו, כיוון שהיינו בין הראשונים לסגור את הכלכלה, יכולנו להיות בין הראשונים לפתוח אותה.
נתנו הלוואות ומענקים לכם, אזרחי ישראל, לעצמאים, לעסקים, למובטלים. וכיוון שהיינו מן הראשונים לפתוח את הכלכלה, הכלכלה שלנו במצב טוב יותר ברוב כלכלות העולם. אני יודע שיש עוד המון בעיות ויש קשיים, ואנחנו עובדים בלי סוף כדי לעזור לכם, אזרחי ישראל, אבל חשוב לי להראות לכם מה קורה כאן. הנה התכווצות הירידה בתוצר. תראו איפה נמצאת ישראל. ארצות הברית, גרמניה, יותר קשה. ממוצע האיחוד האירופי כמעט כפליים מאיתנו. איטליה, צרפת, בריטניה, ספרד. כלומר, זה שפתחנו מוקדם את הכלכלה ופתחנו אותה מהר, היה לזה צד כלכלי מובהק. מובהק. וההחלטה שלנו הביאה לכך שיש לנו פחות חולים קשים, פחות נפטרים ופחות פגיעה בכלכלה ביחס לעולם. אבל כשפתחנו את הכלכלה, בסוף מאי אני אמרתי, אני מצטט את עצמי, זה יהיה כמו אקורדיון. פותחים כשהתחלואה יורדת, מקבצים כשהתחלואה עולה. וזה בדיוק מה שקורה עכשיו בכל העולם, בכל המדינות האלה וגם במדינות אחרות. באוסטריה ובאוסטרליה, בספרד ובצרפת, בגרמניה ובריטניה, בכל המדינות הם פתחו, התחלואה עלתה, ואז מה הם עושים? הם מתחילים להגביל ולסגור. באזורים מרכזיים באוסטרליה, במדינה כמו ויקטוריה, שהיא כמעט בגודל של מדינת ישראל, פשוט הניגו סגר. כך בניו זילנד, בספרד, אזורים שלמים שנמצאים כבר בסגר של הגל השני. עכשיו, כשעלתה התחלואה אצלנו, אני שאלתי את הפרויקטור, את פרופסור גמזו, ואת צוות המומחים שלהם. שאלתי, איך אנחנו נדע מתי שוב נצטרך לסגור את האקורדיון? והמומחים הרפואיים אמרו לי דבר ברור. הם אמרו, נסגור כשמערכת הבריאות תניף דגל אדום. אני חייב לציין לזכותם שהם אמרו, בואו, אפשר להמשיך למשוך אף על פי שהתחלואה גבוהה, במשך חודשיים, היא הייתה על גובה של קרוב ל-2,000 חולים ביום, אבל הם אמרו, אין לנו חולים קשים, והנפטרים הם בקצב עדיין יחסית נמוך, ולכן משכנו עם הגבלות מינימליות עד השבוע שעבר. ביום חמישי הם הניפו דגל אדום. בכירי משרד הבריאות ומנהלי בתי החולים הזהירו אותנו שמצב התחלואה מחייב נקיטת צעדים מיידיים. חלק מהצוותים הרפואיים ובתי החולים נמצאים בעומס יתר. אני רוצה להבהיר, זה לא בעיה של מכונות הנשמה, נתנו להם. זה לא בעיה של מיטות, נתנו להם. דאגנו לכל זה. זה בעיה של שחיקה אנושית של הצוותים הנפלאים הללו, שהם עובדים במסירות בלתי רגילה סביב השעון. ואף על פי שתגברנו אותם, אין אפשרות להחזיק מצב של חולים קשים מבחינה אנושית. הם גם מזהירים אותנו מזינוק פתאומי במספר החולים הקשים. זאת אומרת, היית ב-2,000, פתאום הגעת ל-4,000, מי יודע לאן תגיע עכשיו. וזה גם יגבה מספר נפטרים שלא הכרנו. וכולנו גם מבינים עוד דבר שהם אומרים לנו. הם אומרים, החורף מתקרב, ואז ייתכן שאנחנו נעמוד בפני סכנה משולבת, גם של מגפת קורונה וגם של מגפת שפעת. ולכן אנחנו נערכים מראש. הנה מה שהרופאים אומרים. הם אומרים, עדכו את ההגבלות עכשיו. וגם הכלכלונים אומרים, אם אתם צריכים להדק, אז תעשו את זה עכשיו, בתקופת החגים, כי בחגים הכלכלה ממילא עוברת להילוך נמוך. היעד שלנו הוא לבלום את העלייה, להפחית את התחלואה, לצאת לשגרת הקורונה, לשגרת הרמזור כשגרת הקורונה, יחד עם יכולת קיטוע שכבר עכשיו קיימת ועובדת, והיא תעבוד עוד יותר טוב בעוד שבועיים שלושה. ולכן היום בישיבת הממשלה אנחנו קיבלנו את ההחלטות למתווה מהודק לשלושת השבועות הקרובים, עם אפשרות שזה יימשך, אבל כרגע אנחנו מחליטים עד שמחת תורה. ואני מבקש להראות מה אנחנו החלטנו. דבר ראשון, המגזר הציבורי יפעל במתכונת מצומצמת על בסיס מתכונת מרץ-אפריל. אתם זוכרים את זה. המגזר הפרטי יעבוד כרגיל. זה לא מה ששמעתם, יעבוד כרגיל, אבל ללא קבלת קהל, חוץ מאשר שירותים חיוניים שימשיכו לעבוד כרגיל.
יהיה מתווה מיוחד לתפילות לחגים. הסופרמרקטים, בתי המרקחת, המשלוחים ימשיכו לפעול. תהיה דרישה להימנעות מהתקהלויות, זה אולי הדבר הכי חשוב, להימנע מהתקהלויות, שם ההדבקה הגדולה. ואנחנו מבקשים 10 אנשים בחלל סגור, 20 אנשים בקפסולות בחוץ, וכן, גם הגבלת תנועה של 500 מטר, כן, אנחנו נאפשר ספורט יחידני, זה יהיה בתקנות שמאבדים לזה, ולכל מה שאמרתי כאן, יש תקנות מפורטות שהממשלה תאשר בימיים הקרובים. עכשיו, אני יודע שהצעדים הללו כרוכים במחירים קשים לכולנו. זה לא החג שאנחנו רגילים לו, בטח לא נוכל לחגוג עם כל בני המשפחה המורחבת, ויהיו גם מי שיפגעו מהסגר, בעלי עסקים ואחרים. ולכן אני הנחיתי את שר האוצר לגבש חבילת סיוע כלכלית למי שנפגע מהסגר, והוא יעשה זאת, הוא יגיש זאת לממשלה עד יום חמישי הקרוב. אגב, יהיו עוד תוכניות, חלקן כבר מוכנות, כי למשל היום כבר ישבתי שוב עם שר האוצר, עם נגיד בנק ישראל, עם פרופסור שמחון, עם מנכ״ל משרדי ואחרים. אני מבטיח לכם, אנחנו נעבור את זה יחד. חילונים, חרדים, יהודים, ערבים, דרוזים, כולנו. ואני קורא לכולם להישמע להנחיות משרד הבריאות. זה אומר מסכות, שמירת מרחק, מניעת התקהלויות מסוכנות. אלה הצעדים הבסיסיים. אם לא נקפיד עליהם, המגפה תתפשט והנגיף יכה בנו. הוא יכה בנו, הוא יכה בהורים, הוא יכה בסבא ובסבתא. אבל אם נקפיד על הכללים, ובזה אני גם בטוח, אנחנו ננצח את הנגיף. אני רואה כבר את החיסון בדרך, ואני רואה גם בדיקות מהירות שמשנות עד הנגיף את אורך חיינו. זה בדרך. בעוד כמה ימים אנחנו נחגוג את ראש השנה. בתפילת הימים הנוראים אנו מבקשים, אבינו מלכנו, מנע מגפה מנחלתך, מי ייתן ותפילתנו זו תתגשם. תודה רבה, ניקח עכשיו שתי שאלות. מיד לאחר מכן, רוני גמזו ויולי אדלשטיין ניסו הצהרה לתקשורת באמצעות זום. בבקשה, ליאור קינן. אדוני ראש הממשלה, בשבוע שעבר נתת הצהרה לתקשורת שנפתחה בכמה משפטים על הקורונה, ודי מהר עברה לענייניך האישיים והמשפטיים, ובהם עיקדת את ההצהרה. התחושה היא שככה גם מתקבלות ההחלטות לפי העוצמה של קבוצות הלחץ השונות, ואיך שהן משפיעות פוליטית על עתיד הממשלה, וכמובן על עתיד ראש הממשלה. מדינת ישראל נמצאת באחד המשברים הגדולים בתולדותיה, וחלק גדול מהציבור מרגיש שאין מנהיג. מה אתה אומר לציבור הזה? ושאלה נוספת ברשותך, לפני כמה חודשים קראת לציבור לצאת ולעשות חיים. מאז ועד היום אין עדיין מערך מלא מתפקד לקטיעת שרשראות הדבקה, נתוני התחלואה עלו ועלו, וכך גם קצב חילופי האשמות, השרים, גורמי המקצוע, הממונה שמינית שחוטף בלי סוף. אז זה נאום, תראי, אני מבין שקיבלת טקסט מהבית, אבל אני רוצה להגיד לך, אני אמרתי, סליחה, אבל אני רוצה להגיד לך, בסדר, זה לא נאום שלך, שאלת שאלה ואני אענה לך, אוקיי? כן, את קבעת גם שזה כישלון. אני אמרתי לפני רגע שהעובדה שסגרנו מוקדם הוריד את התחלואה אצלנו בצורה בלתי רגילה, יותר טוב מרוב מדינות העולם. העובדה שפתחנו מוקדם, דבר שאתם כל הזמן מבטלים אותו, פתחנו מוקדם הביא שהכלכלה שלנו נמצאת במצב טוב יותר, שקף, כן? טוב יותר מרוב מדינות העולם. ככה, עובדה. אז קודם כל יש פה הישגים, אבל אומרים לנו, אתם לא יכולים להמשיך במצב הזה, כמו שהמדינות האחרות שאין להם את הכלכלה במצב שלנו. יש להם התכווצות יותר גדולה בתל"ג. הם גם צריכים לעשות דברים. כרגע, הם מתחילים גם לתקן. אנחנו מתחילים לתקן במצב שאף על פי שהתחלואה שלנו גבוהה, ההישגים שלנו גם הם טובים יותר. ואנחנו רוצים לשמר אותם. עכשיו, אנחנו באנו לעשות אותם. באנו לעשות תיקונים גם לפני כמה שבועות וכו'. ונתקלנו בפופוליזם בלתי רגיל, בפוליטיקה, בכנסת, בוועדות הכנסת. מה פתאום? לא צריך לסגור, לא צריך לעשות, לא צריך להגביל, לא צריך שום דבר. וזה כמובן יקשה עלינו. אני לא מתעלם מזה, זו עובדה. הפופוליזם הזה פגע קשה מאוד בניסיון שלנו להגיע להפחתה של התחלואה לפני שנצטרך לעשות את הצעדים האלה. אבל אין לי ספק שאנחנו עושים את הדברים. עכשיו, שאומרים שאני נכנע לתכתיבים, מי נכנע? איזה נכנע? אני רוצה להגיד לכם שקיבלתי את ההצעות של
פרופסור גמזו, כפי שהוא הביא אותם, ואני חושב בהתדיינות אמיתית ובהסכמה הדדית, ויותר מזה, אני רוצה להגיד לך, אני מאחל לשר ליצמן, דרך אגב, הצטערתי שהוא התפטר, אני מכבד את רצונו, אני מעריך אותו, אני מאוד מקווה שהוא יחזור לממשלה, אבל אנחנו עושים את מה שצריך. אני בשנותיי כלוחם וכמפקד בסיירת מטכ"ל, ובכל תפקידי הציבוריים, אם זה היה שר האוצר או שר החוץ או שר הביטחון או ראש הממשלה, אני תמיד דאגתי לדבר יסודי אחד, דבקות במטרה. וגם כשהכדורים שרקו סביבי, וגם כשירו עליי חצי ביקורת ולעג ואמרו לי, אתה לא מנהיג, אין לך דרך, הדרך שלך שגויה, כשהענקתי כלכלה חופשית, או כשהתנגדתי להסכם הגרעין עם איראן, או כשאמרו שלעולם לא אביא הסכמי שלום, אתה נכשל ואתה לא מצליח ואתה לא מנהיג, אמרתי, תודה רבה, אני דבק במטרה, ואני מביא את ההחלטות הנכונות לטובת המדינה. כך אני עושה גם בקורונה, וכך נמשיך לעשות. אדוני ראש הממשלה, בסגר הקודם הסברתם לנו שקונים זמן כדי שלא נצטרך לבחור את מי להנשים. אז למה קנינו 5,000 מכונות הנשמה במיליארדים אם ב-500 חולים סוגרים את המדינה, ובעיקר למה קונים זמן? עכשיו, שאלה שנייה בקצרה, ב-4 במאי היו כאן 40 חולים ביממה, כרגע אנחנו עומדים על פי 100. היו לכם הרבה תחנות לפני הערב הזה. האם נכשלתם כממשלה בבלימת הנגיף, והאם זה בגלל שיקולים פוליטיים? לא, ממש לא. אתה שאלת קודם כל מה הבעיה, אז הסברתי בסגר הראשון, או יותר נכון במכה הראשונה, בגל הראשון, אנחנו חשבנו שהבעיה תהיה במכונות הנשמה ודברים אחרים, ואכן התארגנו בעניין הזה. אנחנו למדנו קצת את הנגיף, ואנחנו יודעים שאנחנו יכולים לטפל בו, אבל צריך להבין שאנחנו מטפלים בו. הסיבה שאנשים לא מגיעים למכונות הנשמה, שזה צוותים שמטפלים בהם בצורה נפלאה, אבל זה מתחיל להיות קשה, כי אתה מאבד גם את החולים האחרים, אתה מאבד את הטיפול נפגעי לב, נפגעי תאונות דרכים, בעיות אחרות שבאות. הבעיה היא לא הציוד למונשמים. זה יש לנו. הבעיה היא כרגע הקיבולת של הסבטים, היכולת שלהם להמשיך לפעול, והם אומרים, אנחנו נמשיך, אבל חלק מהם ממש נופלים מהרגליים, ואני מאוד מעריך את המסירות שלהם. יותר על כן, תראה מה קרה לנו בשלושה שבועות. עברנו מ-30 ערים אדומות, 30 ערים אדומות, ל-80, כמה? ל-70, כלומר, הכפלנו, וזה הרבה, זה כל האוכלוסייה, למעשה, רוב האוכלוסייה שלנו נכנסת עכשיו לאדום. כלומר, היינו בגובה יחסית גבוה של תחלואה, אבל יציב. ומה שקורה בגידול גיאומטרי, שבשלב מסוים זה מתחיל לעלות. ולכן אנחנו נדרשים עכשיו לפעול לפני שהדבר הזה קורה. ואני חושב שזה בדיוק האיזון הנכון בין הבריאות בין הבריאות והכלכלה. שמרנו על הכלכלה, הכלכלה שמרנו, נשמע, יש עוד המון בעיות. אנחנו עובדים כל הזמן, סביב השעון, לפתור את הבעיות. אבל אנחנו יודעים שאנחנו מחזיקים את זה כמיטב יכולתנו, אבל אם תהיה עלייה גיאומטרית בתחלואה, אז זה יביא בסופו של דבר גם לפגיעה בכלכלה. ולכן זה הרגע לפעול. משכנו את זה, מנענו את הסגירה הזאת, והסגירה הזאת גם היא יותר מתונה ממה שהיה בגל הראשון. היא פחות חזקה, כי להערכתנו אנחנו יכולים להשיג גם את התוצאה האפידמולוגית שאנחנו רוצים וגם את התוצאה הכלכלית. לדעתי הדבר הזה אפשרי בהחלטה שהתקבלה ברוב קולות עכשיו בממשלה, ואני מצפה מכולם להתייצב מאחריה, ואני מבקש מאזרחי ישראל גם לקבל אותה. זה חשוב, זה לא תוכנית כבקשתך. כל אחד יכול להגיד לא אצלי, לא אצלו, אבל ברגע שאתה לא מקיים את הכללים, ברגע שאתה שובר את הכללים, ברגע שאתה מוריד את המסכה, ברגע שאתה לא שומר מרחק, ברגע שאתה מתקהל, ברגע שאתה עושה את זה, אתה פוגע באינסוף אנשים. והיום, בגידול גיאומטרי, בהרבה מאוד מאוד, הרבה הרבה מאוד של אנשים. אז אנא, שמרו על הכללים, נעבור את זה יחד, אנחנו מסוגלים לזה. אנחנו עוברים עכשיו לשר הבריאות, יולי אדלשטיין. כן, בבקשה. אני צריך לנסוע לוושינגטון, אז יש כאן... אלא אם כן יש לכם כוונה לשאול אותי עוד שאלות, אני אפרד בכלל. אני אשר, בבקשה, רק את הנייד. כן, בבקשה. כן, ממש עכשיו, כבר אני אגיד. טוב,
השר אדלשטיין לא שומע שמדברים אליו, וזה חבל, בכל זאת. בבקשה, שר הבריאות. בבקשה, שר הבריאות, בוא תתחיל. ערב טוב. ערב טוב. לכאורה, כשר שזה אתה העביר את ההמלצה שלו, את ההחלטה שלו בממשלה, אני אמור לבוא למסיבת העיתונאים הזאת מאוד שמח. אבל זה לא המצב. במשך 3 חודשים ניסיתי להימנע מסגר. עשיתי את הכל על מנת שכולנו נוכל לחיות בצד הקורונה עם הגבלות פה ושם, עם שמירה על תחלואה באיזושהי רמה סבירה, עם ודאי מספר חולים קשים ותמותה ברמות שאנחנו יכולים עם כל הקושי לחיות איתם במערכת הבריאות. לצערי זה לא המצב. בנסיבות שנוצרו לא נותרה לנו ברירה. ואנחנו כמערכת הבריאות באנו לממשלה, קודם לקבינט הקורונה ביום חמישי והיום לממשלה, ואמרנו על מנת לבלום את עליית התחלואה, על מנת לאפשר לצוותים הרפואיים הנהדרים שלנו קצת לנשום, על מנת שאנחנו לא נאבד שליטה על הנגיף, אנחנו חייבים להביא מגבלות מאוד לא פשוטות למשק, לחיי החברה שלנו, ועוד בתקופה הזאת של חגי ישראל שאנחנו כל כך אוהבים. זה לא פשוט. גם לי קשה לחשוב על ראש השנה או יום הכיפורים בצורה כפי שזה כנראה ייראה, ללא המשפחה הקרובה, ללא ההתקהלות הגדולה בבית הכנסת, אבל זה צו השעה. וכששואלים אותי, תגיד, אתה בטוח שכל הדברים הקשים שעכשיו כולנו נעבור, זה לא לחינם? אני אומר, זה תלוי מאוד בכולנו. הרי אם באותן שבועות, אותם שבועות, שיהיו כל ההגבלות האלה, אנחנו, כולנו, אזרחי ישראל, מכל מגזר שהוא, לא נשמור על הכללים, לא נציית להנחיות, אז המצב הזה פשוט יימשך. ואז באמת כל ההגבלות יהיו לחינם. אם לעומת זאת אנחנו נשמור גם על הכללים הבסיסיים, כגון מסכה ומרחק והיגיינה, וגם על ההנחיות הלא פשוטות שמשרד הבריאות והממשלה מביאים לתקופה הזאת, אז יש אור בקצה המנהרה. אנחנו כן נהיה ערוכים עם קטיעת שרשרת ההדבקה בצורה שונה לגמרי ממה שזה היה קודם. אנחנו במספרי הבדיקות שאנחנו מבצעים כל יום בין המדינות המובילות בעולם. ואגב, מה ששמעתי גם לפני מספר דקות, תפסיקו עם האגדה הזאת. אף פעם במהלך הקורונה לא היינו עם 20, 30 או 40 חולים. פשוט לא עשו בדיקות. ואנחנו עושים עכשיו יותר מ-40 אלף בדיקות, פי 10 מיום כניסתי למשרד, על מנת למצוא תחלואה בכל מקום שצריך לאתר אותה. אנחנו לא רוצים לטטא שום דבר מתחת לשטיח, על מנת להיות ערוכים בבתי חולים, על מנת לבוא עם איזושהי תחזית סבירה. אבל כאן אנחנו כולנו זקוקים לשיתוף פעולה של הציבור. ולכן אני מאוד מבקש שבזמן הלא פשוט הזה אנחנו נשמור על האוכלוסייה הבוגרת עם כל הרצון שלנו, ודאי בחגים, לחבק את הסבא והסבתא. אנחנו נתרחק מן ההתקהלויות החברתיות, כן, נציע מתווה, אמנם מצומצם, אבל לראש השנה ויום הכיפורים, כן, ניתן אפשרות לציבור להגיע ולהתפלל, גם זה תחת הגבלות לא פשוטות. אנחנו אפשרנו, מתוך התחשבות של הצרכים של המשק והכלכלה, פעילות של המגזר הפרטי, וגם כאן אני מבקש, לא יגיע פקח לכל עסק. זה תלוי באותם אנשים שנמצאים במקום העבודה, לוודא שהם פועלים לפי כל ההנחיות. ואם כולנו ננהג כך, אז נוכל גם כולנו לומר בפה מלא,
תכלה שנה מקללותיה, תחל שנה וברכותיה. שנה טובה לכולנו. פרופסור גמזו, בבקשה. ערב טוב לכולם. את ההצהרה הזאת מכאן, מהבידוד. אנחנו מסכמים כ-150,000, יותר מ-150,000 חולים בקורונה במדינת ישראל ביותר משמונה חודשים. 4,000 ויותר כל יום. בתוך קופות החולים כל יום כ-30,000 חולים. יש יותר חולים, אנחנו יודעים. בתוך בתי החולים יש מעל 1,000, יחד עם המוסדות, 1,500 חולים. התחלואה נרחבת, התחלואה מתפשטת, צריך לומר את זה. שיעור הבדיקות החיוביות מראה לנו שיש יותר אנשים מאומתים שמסתובבים ואנחנו לא מאתרים אותם, ואנחנו רוצים יותר בדיקות. התפשטות והתרחבות תחלואה שכזו מחייבת אותנו לצעדים, מחייבת אותי להמליץ על צעדים. ואכן הממשלה התכנסה היום גם בהסתכל קדימה לקראת תקופת החגים, וגם כדי להקטין את התחלואה, וקיבלה החלטות לא פשוטות, בעלות, הייתי אומר, אופירה, אבל תאמינו לי, זה הרע במיעוטו. זה לא פשוט לקבל את ההחלטות האלו, אבל צריך להבין, באמת, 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 אנחנו במערכה, באתגר מאוד מאוד מורכב, ובהחלט מדיר שינה מעיניי, ובהחלט גם מבטא את העומס בתוך בתי החולים, שהם הרימו דגל, לפחות חלקם, בצורה מאוד מאוד ברורה, ודאי כאדם שמכיר את בתי החולים, אני מכיר את העומס שם, וזה אומר שהם באמת הגיעו לסף, ואני חייב לפעול בסף הזה. ואנחנו עושים את הכל כדי להמשיך להכיל את כמות החולים, אבל זה מחייב אותנו לפעולה. עכשיו, הממשלה הזאת, גם בהחלטה האחרונה, לא תנצח את הקורונה, לא ראש הממשלה, לא שר הבריאות, גם לא הפרויקטור הזה. אני לא אנצח את הקורונה. גם צהל לא ינצח. אנחנו לא נוכל לנצח את הקורונה. רק הישראלים, רק אתם, רק הישראלים יכולים לנצח את הקורונה. בהתנהגות.